ותודה שחזרתם ל-AWB Makeup. אז היום אני הולכת לעשות לוק שאני מדמיינת אותו בראש, אבל אני עדיין לא יודעת בדיוק איך זה ייצא. יש לי עליי את השרשרת היום Happy, שבטח אתם מזהות מערוץ הוולוג שלי או מהאינסטגרם שלי אם אתם עוקבות. תמיד כשאני שמה את השרשרת הזו אני מרגישה, באמת זה גורם לי להרגיש עוד יותר Happy, עוד יותר שמחה ממה שאני כבר. ובגלל שרציתי באמת לשים את השרשרת הזו היום, אז תמתי את זה עם חולצה עם קצת זהב, ואני יודעת, אני מדמיינת שאני רוצה שהלוק שלי יהיה די ניטרלי, אבל עם גוון בשפתיים בולט שיחמיא לזהב. אז מה שאני חושבת שאני אעשה, נראה לי אני אלך על Lady Danger היום. זה גוון של MAC, אם אתם לא מכירות, זה מין אדום כתום כזה בולט. אני אף פעם לא שמה צבעים חמים על השפתיים, כי זה בדרך כלל פחות מחמיא לי, אבל היום ממש ממש בא לי. אני מבחינת הלוק, אני מדמיינת אור כזה זוהר וקורן, דווקא לא מט, אבל מט בעיניים ומט בשפתיים. כבר הכנתי את הפנים שלי היום בבוקר עם המי פנים של MAC, עם הקרם על החוט היומיומי שלי וקרם העיניים שלי, ועכשיו אני הולכת לשים פריימר. היום אני הולכת לנסות בפעם הראשונה את הפריימר Eclat Minute Instant Light Radiance Boosting Complexion Base. קיבלתי את זה מקלרינס, וכשניסיתי את זה על היד פשוט התאהבתי בזה, אבל עוד לא ניסיתי את זה על הפנים, אז יאללה בואו ננסה. זה פריימר שבעצם נותן מראה קורן לאור, אם יש לכם אור מאוד מאוד שמנוני ואתם לא אוהבות את המראה ואתם רוצות שהכל יהיה מט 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 מט, אז לא הייתי ממליצה על זה, אבל מי שרוצה באמת ככה מראה של אור קורן וזוהר, אפשר לראות, יפה. למייקאפ היום אני אשתמש בוויילה לומיאי אקווה של שנל. צריך לשקשק את זה טוב טוב טוב, הוא על בסיס מים. מה שכן, המייקאפ הזה הוא לא מט, זה לא המייקאפ הכי עמיד על אור שהוא יש בו קצת שמנומניות, אבל הוא מאוד מאוד יפה, יש לו גימור ממש ממש יפה. אז אני טופחת את זה עם הביוטי בלנדר, ואפשר לראות שיש בו, כאילו מראה מאוד מאוד טבעי. לא כיסוי יותר מדי גבוה, אבל עדיין יש בו מין ברק יפה מבלי להיות יותר מדי, זוהר, אין בו נאצנצים או משהו כזה. מהניסיון שלי גם עם המייקאפ הזה, הוא נמרח הכי טוב עם ביוטי בלנדר. עם מברשת זה ממש לא עובד, עם אצבעות זה בסדר, הם דווקא ממליצים לעשות את זה עם אצבעות. בהתחלה, לפני שהייתי משתמשת בביוטי בלנדר, הייתי עושה את זה עם האצבעות, אבל מאז שאני משתמשת בזה, זה פשוט הרבה יותר יפה. לקונסילר אני משתמשת באינסטנט אייג' רוויין של מייבלין, ונראה לי שזה כנראה הפעם האחרונה שאני אצליח עוד להשתמש בזה, אין בזה חומר בכלל, הכל פה ריק. קונסילר ממש ממש טוב, בהתחלה לא אהבתי אותו, וזה פשוט בגלל שהיה לי גוון לא טוב. הגוון הזה באמת גוון שאני חושבת שיתאים למלא מלא נשים, קוראים לו לייט. וגוון ממש ממש טוב, כי יש פה קצת קטמטמות. בהתחלה השתמשתי, אני חושבת, בפייר, והיה בו יותר מדי צהוב, והוא פשוט לא היה גוון טוב. אתם כבר יודעות, סיגמה F86 כדי לטשטש את זה. אני רואה מלא בנות משתמשות במברשות דומות לכאלה של סיגמה, מזויפות שהם קנו באינטרנט, ו... אני רציתי רק להתייחס לזה. נכון שזה עושה את העבודה, אני לא אומרת שלא, אבל יש משהו במברשות המקוריות שבאמת לא סתם אני ממליצה עליהן, הן באמת באמת טובות. זו ספציפית מברשת באמת באמת מושלמת. אני ראיתי אצל אחת הלקוחות שלי מברשת בדיוק אותו דבר שהיא קנתה מאי-ביי, והיא חשבה שזה באמת אותו דבר רק יותר זול, אבל כשנתתי לה לגעת במברשת שלי והיא השווה את זה למברשת שלה, היא הבינה שזה לא אותו דבר, למרות שזה נראה אותו דבר. רמת הדחיסות, רמת האיכות של השערות, זה באמת לא אותו דבר. אני הולכת להשתמש בבובי בראון טינטד אי ברייטנר, כי זוכרות שאמרתי שאני רוצה כזה מראה קורן בפנים. זה נראה מאוד דומה נגיד לנארס רדיאנט קרימי קונסילר באריזה, אבל מבחינת הפורמה הם שונים לגמרי. זה אין בו כיסוי כל כך, הוא רק נותן ממש מראה זוהר וקורן, אז לא להתבלבל. אני יודעת של נארס אי אפשר להשיג בארץ וקשה קצת למצוא, והרבה שואלות אותי איפה אפשר לקנות את זה, אז אני אנסה למצוא דופ שאני אוהבת שנמכר כאן בארץ, אבל בינתיים עוד לא מצאתי. זה, כמו שאפשר לראות, פשוט נותן לי הערות ממש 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 יפות.
יש לי אור שמן, אז אני עדיין רוצה שהמייקאפ יהיה עמיד עליי קצת, אבל אני לא רוצה להוריד מהפרק הזה. אז אני הולכת להשתמש בפודרה Mineral Veil של Bare Minerals, שזו פודרה שהיא לא מט. בדרך כלל פודרות מינרליות הן באמת לא מט, וזה מה שאני אוהבת בהם למראה כזה. אז אני פשוט לוקחת טיפה, ואני משתמשת ב-Real Techniques Multitask Brush. כן, מולטיטאסק. אפשר לראות שגם אחרי שפידרתי את הפנים עדיין יש מין ברק יפה לאור, וזה לא נראה יותר מדי מט. אוקיי, אנחנו נעבור הלאה לעיניים. כמובן פריימר שאני תמיד משתמשת בו. לצלליות אני משתמשת היום בפלטה של Too Faced Matte Eye Palette, אבל זה פחות משנה, אני פשוט רוצה לשים איזשהו משהו טבעי על כל האפף שלי. אני גם לא מעמיסה יותר מדי מברשת שטוחה כמו שאני בדרך כלל עושה. היום אני הולכת להשתמש ב-217 מברשת גדולה, פתוחה, אוורירית, ואני הולכת לבחור משהו די דומה לגוון העור שלי, אולי קצת יותר כהה. אז בשבילי הגוון הזה שקוראים לו Tufted Suede זה גוון ממש ממש טוב, כי אפשר לראות הוא דומה לאור שלי אבל טיפה יותר כהה. לוקחת טיפה מהצללית ופשוט ברפרוף שמה את זה על כל האפף. שוב, אני רוצה שיהיה פה כאילו משהו מאוד אוורירי וקל ולא יותר מדי חומר. הסיבה שאני משתמשת בגוון הזה, אפשר לראות שיש בו הרבה צהוב, זה עושה את זה גוון קצת יותר חם, פחות ורוד, פחות קר, וזה יחמיא מאוד עם האודם שאני הולכת לשים יותר מאוחר. זה לוק מאוד מאוד קל עכשיו שאני חושבת על זה, כי באמת אין פה יותר מדי עבודת עיניים, כל הדגש פה באמת יהיה על השפתיים. כדי להוסיף ממש טיפה עומק לעיניים, אבל באמת פה רק טיפה, אני משתמשת בחום הבהיר כאן, מביניהם. אפשר פשוט להשתמש בכל חום בינוני, לא צריך להיות פה נורא מדויקים. הכי חשוב אבל שזה יהיה מט ובלי שימר. ואני שמה ממש טיפה כאן בשקע, רק לטיפה תלת מימדיות של העין. לאן נעלמה השמש? יאללה, תחזרי! אני בינתיים רוצה לעשות משהו עם הגבות האלה, שקצת בבלגן. שוב, אני לא רוצה שהגבות שלי יהיו יותר מדי מצוירות היום, אני הולכת על משהו קצת יותר טבעי בעיניים. אני משתמשת פשוט בעיפרון שלי של Hourglass, ככה ברפרוף, ממש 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 בקטנה. בא לי ממש להדביק את הריסים האלה היום, זה ריסים שקניתי בחול ועוד לא יצא לי לנסות אותם. זו סדרה חדשה של ארדל שקוראים לזה Curvy, המספר 410. אז בגלל שאני רוצה להדביק ריסים, אני רוצה שהקו של הריסים שלי יהיה מאוד מאוד שחור, אז אני פשוט לוקחת את העיפרון השחור שלי של אנטנם, ואני שמה ממש ממש בקטנה, ממש ככה צמוד לקו הריסים. אפשר לראות שעדיין יש לי, אני לא יודעת אם תצליחו לראות את זה, אבל כאילו כמו גושים קטנים של דבק עוד מהריסים ששמתי אתמול, אז זה יעזור לי גם לטשטש את זה. זה הבעיה עם להדביק ריסים, לפעמים הדבק נשאר לכמה ימים אחרי. אז אני שמה ממש טיפה כזה צמוד לקו הריסים, ואז אני לוקחת מברשת קטנה 266 של MAC, ופשוט מחדירה את זה, מטשטשת את זה לתוך הריסים עצמם. אני מותחת את האפף, ככה זה עוזר לי ממש להגיע הכי קרוב לריסים שאני יכולה, כי אני לא רוצה אייליינר, אני רק רוצה שקו הריסים יהיה שחור. אני בטוחה שאתם כבר יכולות לראות את ההבדל, איך זה נותן מסגרת ככה לעין. אני אשים טיפה מסקרה לפני הריסים. אני לא מעגלת את הריסים, כי כשאני מעגלת ריסים לפני שאני מדביקה, אז הם נורא מעוגלים, ואז אני לא מצליחה לשים את הריס כמו שצריך, ורואים את ההבדל בין הריסים המלאכותיים והריסים שלי, אז אני בכוונה לא מעגלת היום. בזמן שהמסקרה מתייבשת, אני לוקחת את המברשת עם הטיפה שחור שעוד נשאר, ופשוט ממש ברפרוף ככה עוברת על הריסים התחתוניים, או על הקו של הריסים התחתוניים, רק לתת טיפה ככה מסגרת לעין מלמטה. מסקרה לריסים התחתוניים, bottom lash mascara של קליניק, אני ממש ממש אוהבת את זה. אז מה שאני אוהבת לעשות זה שאני שמה את הדבק ריסים פה, אני נותנת לזה לפחות דקה ככה לשבת, ואז זה נהיה קצת יותר דביק ויותר קל לשים. אז בינתיים, בזמן שזה מתייבש, אני הולכת לשים קצת ברונזר על הפנים, שנראה לי צריך טיפה. אני משתמשת בברונזר של The Body Shop בגוון 03 במברשת ככה גדולה, פשוט מחממת את הפנים.
ולסומק אני הולכת לשים את הסומק של בנפיט בגוון קורליסטה, גוון כתום קורל כזה. יש איזה ריח כזה טוב. נכון, להדביק ריסים זה משהו שממש מוסיף כמה דקות טובות לאיפור, ולכן אם אתם ממהרות וביום יום אני אומרת תדלגו על זה. אבל אם יש לכם סבלנות, זה ממש ממש מוסיף ללוק, ולכן אני עכשיו יושבת פה ומחכה לריסים שלי שיהיו מוכנים. החלטתי שאני לא אוהבת את הריסים האלה בכלל, הם לא דומים. בין שני עיניים בכלל. הרבה פעמים קורה שריסים הם לא בדיוק אותו דבר, וזה בסדר, כי אז זה נראה קצת יותר טבעי, אבל אפשר לראות שאלה בשני הצדדים כאילו לא דומים בכלל. הצד הזה ממש ממש טבעי, ולא ממלא כמעט כלום, ונראה כאילו אין לי ריסים כמעט. ופה נראה בדיוק הפוך, הם היו נורא מורגלים, ולא הצלחתי ליישר אותם קצת, אז הם נורא עומדים, וכאן השערות הפנימיות ממש ממש בולטות. אז הם לא דומות בכלל, או הריסים בעצם, לא דומים בכלל אחד לשני, ולכן אני לא אוהבת אותם ולא הייתי ממליצה עליהם, אבל... יאללה, בסדר, נסתדר עם זה היום. לא יודעת, גם פה יש פה איזה ריס אחד שככה יוצא בקטע מוגזם. פחות אהבתי אותם. אני אחזור לדמי וויספיז הרגילים שלי. בואו נסיים את הלוק עכשיו עם השפתיים. אז אני לוקחת עיפרון בגוון נייקד של Urban Decay, פשוט גוון ניטרלי, נוד כזה, בשביל למחוק את הצורה של השפתיים שלי. ומעל זה Lady Danger, תראו איזה צבע מהמם. אני מרגישה שחסר לי טיפה הייליטר, ממש טיפה רק בשביל המראה שבאמת חיפשתי. יש לי פה באמת אפשר לראות מין ברק יפה באור, ברק טבעי, אבל בא לי עוד טיפה לק. אני משתמשת בהיילייטר עם גוון קצת יותר זהב מבדרך כלל, שיתאים גם ללוק הזה. שמה ממש טיפה כאן. אוקיי, אז חוץ מהריסים שאני פחות אהבתי אותם ואין מה לעשות, פעם ראשונה משתמשים במשהו במהלך הדרכה, זה יכול לקרות, באמת אפשר לראות שזה נראה לא טוב, הריסים לא קשורים לכלום, אבל מעבר לזה ממש ממש אהבתי את הלוק, אני מקווה שגם אתם אהבתם, אפשר לראות שזה גם נראה מהמם עם תכשיטים בצבע זהב, בדיוק כמו שרציתי, ועכשיו אני באמת happy! אז אם אהבתם את הלוק, כמובן תלחצו לייק, זה עוזר לי מאוד, וגם אם אתם תהיו רשומים או מנהלים, תנועים לערוץ שלי, זה גם מאוד מאוד עוזר לי. אז אם אתם אוהבות אותי כמו שאני אוהבת אתכם, בבקשה תעשו לי סאבסקרייב לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. ביי!